כבר 10 קילומטר מחיפה היא מתחילה לסכן את בת גלים, וכל הנסיעה שלה היא מלאה אמוניה. אסון של אלפי הרוגים. הדיון היום על מיכלי האמוניה רק מראה שוב מחדש עד כמה החלטות חשובות נלקחות פה לפעמים מבלי שתהיה להן הכנה, תשתית, או במקרה הזה חלופה. מטריד לראות מתי בכלל התחילו את הדיון על החלופות, ושעשו את זה רק אחרי שסגרו את מיכל האמוניה, כשכבר השתמשו בעובדים כשבועים. קלף מיקוח. וכן, קלף מיקוח, ופשוט על גבם של אנשים שממש לא מגיע להם, אנשים טובים, שמצאו את עצמם פה באמצע, וזה לא לעניין. ועדת המשנה לבחינת מוכנות העורף של ועדת החוץ והביטחון דנה היום בנושא החלופות למכלי האמוניה בחיפה. זאת לאחר שבית המשפט הורה לרוקן את המכלים כבר לפני למעלה משנה. יש פנייה של כבר לפני חודשים רבים של מבקר המדינה ליועץ המשפטי לממשלה בנוגע למעורבות המאוד מאוד רבה של משרד ראש הממשלה בסיפור הזה ובפתרונות האלה. ודרישה אפילו לחקירה פלילית. עבד כבר מושחתת. לא, אמרתי, אני אומר, תראי, פה קודם האשימו את פיקוד העורף בשקרים. יש לי מקום לחשוב. אני אומר, היזהרו בלשונכם. אני מאוד מאוד מוטרד מכך שהממשלה מנסה בחקיקה להוציא מידי הרשויות המקומיות את סמכות הפיקוח על נושא של רישוי עסקים. לא משנה אם זה חיפה כימיקלים או שזה יהיה במקום אחר, במישור רותם. צריך להבטיח הפתרון של האיזוטנקים שעליו הוחלט, שלמעשה מבוצע, צריך להתבצע ברמה שתבטיח באמת רמת שינוע עם בטיחות גבוהה ביותר. במשך שנים התלוננו תושבי חיפה וארגוני הסביבה על המפגע המסכן חיים, ודרשו להעתיק את המכלים הרעילים ממפרץ חיפה. ההחלטה נפלה, אבל רק עכשיו מחפשים חלופה, האם אונייה או איזוטנקים. יש את האלטרנטיבה של אותה אונייה, אונייה קטנה שאמורה להגיע ולשמש מעין תחנת ביניים להעברת האמוניה אל נקודה שבה יפרקו, אם זה לתוך המסעיות או לרכבות או לדרכי שינוע אחרות. יש גורמים שתומכים בכך שהפתרון של האונייה עד ליום שבו יוקם מפעל, שאנחנו מקווים שזה יקרה יום אחד במדינת ישראל, ויש כאלה שגורמים שתומכים בשאלה של האיזוטנקים. אין בכלל בעיה של האיזוטנקים לטעון שנה או שנתיים אחרי שבכלל נוצרה בעיה לטעון שיש מחסור באיזוטנקים, זה פשוט לא נכון, כי okay. זמן הייצור של איזוטנק זה 3 חודשים. אתה יכול לייצר לך כמה שאתה רוצה. והאם בכלל חייבים אמוניה? מדובר בחומר מסוכן, אבל חיוני לתעשייה, שמהווה אמצעי לייצור דברים אחרים, אך לא מטרה. והנה היום אנו שומעים ממומחים, כי ישנן גם חלופות לאמוניה עצמה. אמוניה זה לא חומר של נחיצות לאומית. זה מפעל פרטי שצריך את כל הדיונים בו לעשות בצורה פתוחה, שקופה, שמשתף את הציבור, לא בבטל. זה לא חומר. ואתם תומכים כרגע באיזוטנקים. תודה רבה לכם. אנחנו תומכים ב-100% באיזוטנקים, ועוד יותר מכך, במפעל. וטרם דיברנו על תרחישי קיצון כמו מלחמה לא עלינו, כשהקרבה של המיכל לאזורי מגורים היא כה מטרידה. ועוד נקודה שנזרקה היום בין השורות או בין הכיסאות, הייתכן שגם עובדי חיפה כימיקלים בכבודם ובעצמם היו מעדיפים לעבוד עם איזוטנקים? נקודה שנרמזה וחומר למחשבה.